אז שלום לכולם, איזה כיף לפתוח ככה את השנה החדשה בשלל מעשים טובים, ואנחנו כאן בשביל זה. אנחנו נמצאים בבית ספר אלומים בקריית ים, עם סגן ראש העיר מר ז'אנו פלס, עם מנהל בית ספר לורט פייטלוביץ' ועם מ"פ מיכאל שנמצאים כאן מאחוריי, ועוד מעט נשמע. הסיפור כל כך מרגש. בן לילה הגיע מיזם חדש לגייס דברים מתוקים לשנה החדשה לכל הלוחמים שלנו בגבול מצרים. אז לורט, בוקר טוב. בואי ספרי לנו קצת על המיזם הזה ולמה אנחנו נמצאים פה. בוקר טוב ושנה טובה. לפני מספר ימים פנה אליי מיכאל, מ"פ בגדוד קרקל בגבול מצרים, וביקש שנרתם לסייע למשלוחים לחיילים ולמשפחות שכולות בגבול הצפון. מיד נרתמנו, ויום וחצי, ביחד עם ז'אנו פלס, סגן ראש העיר, שנרתם תמיד לעזור לנו, ארזנו כ-80 אריזות. מי שלקח שותפות זה פה כל ילדי בית ספר אלומים והקהילה. מרגש אותנו לעשות טוב, לפתוח את השנה בנתינה לאחר, ובפרט שפונים אלינו בהתגייסות כל כך מהירה, זה שווה הכל. אז באלומים מפיצים את האור בכל העולם. מדהים, כל הכבוד, תודה רבה. ובואו שנייה נגיע למי שיזם וביקש בעצם את הפרויקט, מ"פ מיכאל. אז שלום לך ושנה טובה. שנה טובה. אז בוא תספר לנו איך זה נולד, למה פנית, וככה ציפור קטנה לחשה לי שאתה בוגר בית ספר. אז כן, קודם כל למדתי בבית ספר אלומים לפני יחסית הרבה זמן, אבל גדלתי בו וחונכתי פה. שירתי כמ"פ בגדוד קרקל, לצערי לפני זמן לא קצר נאבד חייל שהיה גם חבר בשם אוהד דהן בתקרית בגבול מצרים. אז קפץ לי ככה רעיון לראש, לשמח את החיילים לשנה החדשה ולחג. נזכרתי טיפה באיחור, אבל אוטומטית שלחתי הודעה למנהלת, קיבלתי את החיבוק שלה, ובשנייה הייתי בשוק. קיבלתי את הכמות הזאת של המארזים שהחיילים הולכים לקבל אותם, עם המכתבים האלה שהתלמידים כתבו וביקשו, עם העזרה של סגן ראש העיר. בטוח שזה הולך לשמח המון חיילים. זהו, תודה רבה לכולם, לכל מי שעזר ותרם. שתהיה שנה טובה לכולם ושנה מבוכה, ושנדע רק שמחות. אמן. יישר כוח על הנצחת החייל שלך ובמתוקים האלה ובמעשים הטובים האלה, שכמובן שכל חיילי צה"ל יחזרו לנו בשלום ובבריאות, ושתהיה לנו באמת שנה של אחדות ומעשים טובים. אני פה עם סגן ראש העיר ז'אנו פלס. ז'אנו, אני ככה מטיילת, נמצאת כל הזמן בקריית ים, כל כך הרבה מעשים טובים. אז יש פה איזה צביון עירוני לעשייה הזאת. בוקר טוב לכולם. קודם אני רוצה להגיד משהו שבית ספר אלומים, ב-DNA של בית ספר אלומים זה נתינה לקהילה. זה נתינה לקהילה, זה מעשים טובים, זה לא רק במקרה הזה שהוא מרגש בפני עצמו, אלא כל השנה, ואני פה כל פעם נדהם מחדש. לורט פנתה אליי לפני כמה ימים וסיפרה לי על הסיפור של מיכאל עם החייל אוהד דהן שנפל, זיכרונו לברכה, וברור שמיד נרתמתי בזה, לעניין הזה. ופשוט זה מרגש כל פעם מחדש איך כל התלמידים, איך הצוות, איך לורט, ישר הם נרתמים לדברים כאלה. אני כל הזמן אומר, מתמטיקה זה חשוב, היסטוריה זה חשוב, הכל חשוב, אבל הערכים זה לא פחות חשוב. ופה אנחנו רואים ערכים, הנה אפילו קצין שלמד פה בבית ספר אלומים, ותראי, בגלל שהוא ינק פה את כל הנושא של הערכים, תראה איך הוא נרתם למען החייל שלו. אני מכאן רוצה לשלוח יחד איתנו, כולנו ביחד, לברכת שנה טובה, הצלחה לחיילי צה"ל באשר הם, לכל מדינת ישראל, שנהיה עם מאוחד ולא מפולג, שנאהב אחד את השני, כי אנחנו חייבים לחייל הזה שנפל, ואנחנו חייבים לכל החיילים שמשרתים בצה"ל, אז אנחנו חייבים בשבילה ולמענם להיות מאוחדים. שיהיה שנה טובה, ושוב, תודה ללורט, תודה לצוות החינוכי, תודה לתלמידים הנהדרים המהממים האלה, כל הכבוד וכך. תודה לכם, אתם מורה לאמהות, שאתם מביאים את הבשורות האלה לכל מקום ומקום. שנה טובה לכולם. שנה טובה לכולם, ובאמת תודה רבה. העיר קריית ים לא סתם מנחילה מעשים טובים, אם זה בתי ספר, אם זה בשטח, אנחנו רואים את הראש, אנחנו רואים מי לצידנו, אכפת לנו. תמשיכו להיות, שיהיה לכם אכפת אחד מהשני, ותמשיכו לעשות מעשים טובים. תודה רבה.